אבל הורה טוב יודע שאומרים לילד, דיברתי היום עם המורה או המורה שלך, והיא אמרה כאלה דברים טובים עליך שאתה הכי חכם בכיתה. אתה הילד הכי חכם בכיתה. יותר מכולם. ואז הילד פתאום, כן, אני? כן, אתה? אז בוא נשב נעשה שיעורי בית. אוקיי, בסדר. לתת לבן אדם להרגיש טוב, זו הצורה לשנות אותו. או, במקום להגיד לו, למה אתה מרביץ לאחים שלך? חיה! אתה גרוע מחיה. לא, אתה כזה ילד טוב, אתה כזה ילד עתיר, אתה כזה ילד שאוהב לתת. אולי תבקש סליחה ממנו. לא מקבל את זה אחרת. צריך קודם לתת לבן אדם להרגיש טוב, כדי שירצה ויהיה שווה לו להשתנות. כשאתה מעלה את הרף של הבן אדם למעלה, הוא רוצה גם כן להתנהג לפי המעלה. כשאתה מוריד אותו, הוא יתנהג בהתאם. אל תוריד בן אדם, תעלה אותו. ככה היהדות אומרת. אל תוכח לץ, זה לא יעבוד. תוכיח אותו חכם, תעלה את הרף שלו. שהוא ירצה מעצמו להשתנות, וזה עובד גם כן בזוגיות. אם אתה מוצא את הדרך להגיע לאדם בצורה שהיא או הוא, אתה יכול לגרום לו להשתנות, ורק מילים טובות משנים בני אדם. כתוב במדרש על ראובן. ראובן היה האח הבכור בשבטים, וכאשר האחים רצו למכור את יוסף, בהתחלה הם רצו להרוג אותו, הרבה יותר גרוע. אז הם ראו אותו מרחוק, כבר דיברו ביניהם, כשהוא יבוא אנחנו נהרוג אותו. הנה, בא לחלומות. על הזה בא להגיד עוד חלומות. פתאום מגיע יוסף, והם תופסים אותו, וראובן אומר להם, רגע, אל תשליחו יד בילד, אל תהרגו אותו. הוא אחינו, בשרנו. זרקו אותו לתוך הבור. תזרקו אותו לתוך הבור. וראובן חשב, מאחורה, אני אחכה כשהעניינים יירגעו, ואני אחזיר אותו לאבא. ככה הוא באמת חשב. הוא עזב, בינתיים באה האורחת של ישמעאלים, ערבים, ויהודה אומר, מה בצע כי נהרוג אותו? למה שנהרוג אותו? מה נרוויח בזה? בוא נמכור אותו לפחות שלא נהרוג אותו, וככה נרוויח כסף. אז הוא מכר אותו לישמעאלים. חוזר ראובן, הוא רואה שיוסף איננו. ואני, אנה אני בא? מה אני אגיד לאבא שלי? אח הבכור. אומרים חז"ל ככה, אילו ידע ראובן שהתורה תכתוב עליו ויצילהו מידם, הוא היה שם אותו על הגב ולוקח אותו על הגב שלו לאבא שלו. הוא לא היה רק חושב את זה, הוא היה הולך עושה יותר. למה? כי כשבן אדם יודע שמישהו אומר לו דברים טובים, כשמישהו מסתכל עליו בצורה חיובית ומשבח אותו, הוא עושה כפל כפליים. זה נותן לו מוטיבציה לעשות יותר טוב. העסקנים הכי גדולים, צ'ארלס שוואב, אנשים שפתחו פה עסקים שהגיעו לממדים של עולמיים, כולם מספרים שהדבר הכי חשוב אצלם היה זה שהם לא אמרו ביקורת לעובדים שלהם. רק מחמאות, רק דברים טובים. כי ככה נתנו להם מוטיבציה לעבוד יותר קשה. אתה לא יכול להפעיל בן אדם בצורה שלילית, רק בצורה חיובית. אותו דבר כתוב על אהרון. אצל אהרון הכהן כתוב שמשה רבנו היה במדבר מדיין, מסתובב עם הצאן, ואז הוא רואה את הסנה הבוער, והוא רואה שהסנה בוער והסנה איננו קל, ומשה רבנו שר לראות מה קורה, מדוע לא יבער הסנה. אומרים שהסנה זה בעצם רמז לעם ישראל, עם ישראל זה עם קטן, עם שפל, שורפים אותו, הורגים אותו, מדכים אותו, אבל הסנה איננו קל. אף פעם אי אפשר להשמיד את היהודים. משה רבנו שר לראות את הסנה, ואז הקדוש ברוך הוא מתגלה אליו, ואומר לו, לך תושיע את עמי. ומשה רבנו אומר לו, אנא שלח נא ביד תשלח, אני לא רוצה ללכת. ונותן כל מיני תירוצים, התירוץ האחרון שבהם, כי כבד פה וכבד לשון אנוכי, אני לא יודע לדבר, אני לא ברק אובמה, אל תיקח אותי. אז מה השם אומר לו? תפסיק כבר, מה בסבקה, כמו שאומרים ביידיש. תפסיק עם זה, אני יודע מה מציק לך. אהרון, אל תדאג, אהרון האח הבכור שלך, הוא יצא לקראתך ורעך ושמח בליבו. הוא ישמח, הוא לא יקנה. ולכן זכה אהרון לאורים והתומים, שהם על החזה, כאלו לב טהור. אומרים חז"ל במדרש, אילו ידע אהרון שהתורה תכתוב עליו ורעך אהרון ושמח בליבו,
היה יוצא בתופי ובמחולות, היה יוצא עם חינגה, היה עושה כפליים יותר. למה? כי אפילו אהרון הכהן, שהוא אדם שלא אדם כמו מלאך, אפילו הוא צריך את הכבוד, אפילו הוא צריך את הערכה. כי כשבן אדם מרגיש שמישהו מתייחס לדברים הטובים שלו, יש לו יותר מוטיבציה לעשות פי 2 ו2. אי אפשר לתפוס דבורים עם חומץ, רק עם דבש. אז זה מה שאומר לנו שלמה המלך בדברי חוכמתו, אל תוכח לץ פן ישנאך, הוכח חכם ביעבך. צריך להשתמש בחיובי, להתמקד רק על החיובי ולא על השלילי. עוד פרט שהוא מאוד חשוב, זה כמו שאומר לנו שלמה המלך, לכל זמן עת ולכל חפץ רצון. כן? יש זמנים טובים וזמנים לא טובים. אי אפשר לתפוס בן אדם בכל זמן. לכל אדם יש לו את הזמן שלו, שהוא מוכן, שהוא יכול לקבל. וגם אתה, בתור בן אדם שרוצה להעביר מסר, לא תמיד אתה מוכן, לא תמיד אתה או את רגועה. כשבן אדם עם מזג רוח סוער, הוא לא יכול להגיד שום דבר, כי הדברים לא יתקבלו. צריך למצוא את הזמן הנכון, כאשר הכל רגוע, כאשר יש אהדה וחביבות, והדברים נשמעים מתוך אהבה ולא מתוך כעס. כי אם לא אומרים את הדברים בזמן הנכון, דברים לא מתקבלים, ואז הכל לא שווה כלום. עדיף לשתוק, כשם שיש מצווה לומר דברים הנשמעים, ככה יש מצווה לא להגיד דברים שאינם נשמעים. יש מצווה לפעמים לשתוק, יותר מאשר להגיד. לא תמיד צריך לדבר. המצווה היא לדבר כאשר הדברים נשמעים. כשדברים לא נשמעים, חכי, תמתינו עד שהבן אדם יהיה רגוע. יש שאלות? אז לסיכום, באמת כל בן אדם צריך לשפר את עצמו, לא את השני. שכתוב בתורה עזר כנגדו על האישה, במה יעזור טוב? במה האישה אמורה לעזור לגבר? שהוא ישנה את עצמו. אבל לא היא יכולה לשנות אותו, ולא הוא יכול לשנות אותה. אומרים שבגן עדן יש 2 כיסאות, מלאים אבק. בפינה אחת יש כיסא של הבעל, שהאישה אמרה, אני אשנה אותך. בפינה השנייה יש כיסא של האישה שבעלה אמר, אני אשנה אותה. אל תנסו לשנות אחד את השני בכוח, אלא הכל צריך להיות בצורה של שמחה וחיובי. האדם משנה את עצמו, אחרים לא משנים אותו. אז לסיכום, דיברנו על כך שאדם צריך להימנע ככל האפשר מביקורת, שלא צריך אותה, וביקורת היא רק לעת הצורך, אבל גם כשאומרים ביקורת צריך לזכור. דבר ראשון, לא ביקורת ישירה, אלא על ידי משל, הוכח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. צייר משל כמו שאמרנו, כמו המשל של כבשת הרש. צורה שנייה היא הביקורת שנאמרת בלשון בקשה. מבקשים משהו, לא דורשים משהו. כשמבקשים משהו זה נשמע אחר. זה דרך כבוד, ואפילו הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו מבקש ממרים ולא דורש ממנו. למה? אין נע אלא לשון בקשה. זה הדבר השני. ודבר שלישי, וכמו שאמרנו, הביקורת החיובית. להעלות את האדם, לתת לו להרגיש טוב ולרצות שהוא ישתנה. ולמעשה יש סיפור מדהים שממחיש עד כמה הדברים יכולים לעשות הבדלים בנישואים. מסופר על, יש לנו פסוק שאומר, חוכמת אישה בנתה ביתה ואיוולת בידיה תהרסנה. איוולת זה אחת שאין בה דעת, שהיא לא משתמשת בדברים בתבונה. אבל חוכמת אישה, אישה חכמה, יכולה לבנות את הבית. יש חוכמה בנשים, הם יכולים לבנות אנשים אצילים, את הדור הבא. לא סתם בינה יתרה ניתנה באישה, אבל תלוי איך היא משתמשת בה. מסופר על אישה אחת, סיפור אמיתי שהיה על אישה שהתחתנה עם מישהו שהוא לא בדיוק בעל אמביציה גבוה, לא בדיוק מחזיק עבודה קבועה, לא בדיוק עושה משהו עם עצמו, מעבודה לעבודה, לא עומד בהתחייבויות, לא כל כך עושה שום דבר בבית,
בקיצור, היא מבחינה שהוא בעצם לא עושה כלום. לא לה, לא לילדים, לא לעצמו. מה אתה עושה עם עצמך? תעשה משהו. היא לא יכלה למצוא פה שום דבר טוב. אז מה היא עשתה? לאט לאט התחילו יותר מריבות, ויכוחים, חיכוכים, לחץ, עד שהדברים הגיעו לידי גירושים, אחרי שהיו להם 3 ילדים. ומה קרה? ואז היא אמרה, נראה מה יהיה ממנו. לא יצמח ממנו כלום. הוא היה כלום, והוא יישאר כלום. מסכנה מישהי שהיא תיפול עליו.